סיפור הוא לא של סיפור אגדות, כי היא הייתה שונה משאר אנשים בבאר. חייה היו כאב, פגיעה, דוחיה. את בדידותה היא לא רצתה להראות, אבל ישוע ראה את המטבח שבנשמתה. שתי מהמים, שתי מהמים האלו, ולעולם לא, לעולם לא תצמאי שוב. שתי מהמים האלו, שתי מהמים האלו, ולעולם לא, לעולם לא תצמאי. מלא אותנו בפנים, אבל זו רק אשליה. אהבה אמיתית קשה למצוא, אבל אני כאן כדי להגיד לך שלא תצמאי עוד לעולם. נותר אסביר ריקה ומאכזבת, תמצאי את מה שאת מחפשת. לעולם לא תצמאי שוב.